טוב, ערב טוב לכולם, אני מקווה ששומעים אותי, אני מתנצל על הבעיות הטכניות. שמי פרופסור עזיאל, אני מנהל יחידת ההפריה החוץ-גופית בבית חולים וולפסון, ושנים רבות הייתי לצד הפריה חוץ-גופית, מנהל המכון לפוריות הגבר בבית חולים אחר. ככה שבעצם יש לי שני כובעים, והיום אני אדבר בכובע של פוריות הגבר. אבל אתם תראו שפוריות הגבר מתקשרת להפריה חוץ גופית, ככה שבסופו של דבר נוכל לשמוע את שני הכיוונים. סיפור מקרה זה זוג שמגיע בני 25, נשואים שנה, האישה לא מצליחה להירות, והם מגיעים אלינו ואנחנו שואלים את השאלות הרגילות ששואלים זוג לגבי הבריאות הכללית, לגבי רעיונות עבר, דברים מהסוג הזה, ובסופו של דבר האישה מספרת שיש לה מחזורי וסת סדירים, היא לא עברה שום דבר, שום ניתוחים, שום דבר, שום גרדות, שום כלום, ומהר מאוד אנחנו מבינים שהבעיה היא בעיה של זרע. איך מבינים? בפוריות אנחנו, כשרואים זוג, אנחנו מסתכלים על שלושה מדדים. מדד אחד זה ביוץ, האם האישה מבייצת, האם היא משחררת ביצית. מדד שני זה מדדי הזרע, ומדד שלישי זה האם הזרע והביצית יכולים להיפגש. מאחר ויש לה מחזורי וסת סדירים, היא קרוב לוודאי מבייצת, מאחר והיא לא עברה שום דבר, שום ניתוחים, שום כלום, טאבולה רזה, אז יש להניח שהחצרות שלה פתוחות, ומיד אתה נשאר עם זרע, ואנחנו יודעים היום שלפחות 50% מבעיות של פוריות הן בעיות שקשורות לזרע, ואני אגלה לכם סוד, בהפריות מבחנה זה הרבה יותר מ-50, ב-80, 90% מהמקרים מעורבת גם בעיה של זרע. ומה שאנחנו עושים, אנחנו שולחים את הזוג לבדיקת זרע. בדיקת זרע היא לא בדיקה רגילה, היא בדיקה ביולוגית, וזה הקושי שבה. ולכן, ועושים אותה במעבדות יהודיות, אי אפשר לבוא עם דגימה של זרע ולהגיד לאחות בקופת חולים, תבדקו לי זרע, זה לא עובד ככה, זה דורש תיאום, וזה דורש שלושה ימים הימנעות, וכולם שואלים למה שלושה ולמה לא חמישה ולמה לא יותר, הקביעה הזאת היא רק לצורך של סטנדריזציה, זאת אומרת, שבדיקה בבית חולים וולפסון תהיה כמו בדיקה בבית חולים בירושלים ובכל מקום אחר בעולם, אין סיבה אחרת. ומה אנחנו בודקים בזרע? אנחנו בודקים את ריכוז הזרעונים בהתקן שאתם רואים פה לפניכם, אנחנו בודקים את התנועתיות של הזרע, וזה הערכה של מי שבודק את הזרע, היא פשוט אומרת איזה אחוז מהזרעונים הם בתנועה ואיזה אחוז מהזרעונים הם לא בתנועה. ואת שני המדדים האלה אפשר לקבל on the spot, מיד. המדד השלישי שאנחנו בודדים זה מה שיעור התאים הנורמליים בזרע. זאת אומרת, מתוך 100 תאים, לפחות 4 או 5% אמורים להיות נורמליים, זו תמונה של זרע נורמלי. מספר 7, שאר הזרעונים יש להם כל מיני פגמים, זה מוערך מדי, זה יש לו וקואלות, פה הזנב לא בסדר. בשורה התחתונה, ככל ששיעור הזרעונים הנורמליים תקין, אז כך עולה גם הסיכוי להשיג הריון. המדד הזה דורש צביעה ולכן לוקח כמה ימים עד שמקבלים תשובה של בדיקת זרע. אוקיי, ואז נקבעו מדדים שאומרים שריכוז תאי הזרע צריך להיות מעל 15 מיליון זרעונים פר
סמ"ק, נפח של זרמה בדרך כלל היא בין 2 ל-6 סמ"ק, זאת אומרת שכל גבר שיש לו איזה 4 סמ"ק בזרמה, אז הוא בעצם מיליונר, יש לו 60 מיליון זרעונים, לא דולרים, זרעונים. התנועתיות הנורמלית היא מעל 40%, ושיעור התאים הנורמליים אמור להיות מעל 4%. ואנחנו יודעים מניסיון העבר שבדרך כלל אצל גברים, כאשר יש בעיה של זרע, גם הריכוז, גם התנועתיות וגם המורפולוגיה הם ירודים. זה בדרך כלל, לעתים נדירות, הריכוז והתנועתיות תקינים והמורפולוגיה היא לא תקינה. בכל מקרה, זה דבר שאנחנו יודעים, ומאחר וזה בדיקה ביולוגית, אנחנו לעולם לא מסתמכים על בדיקת זרע אחת, ותכף אני אראה לכם למה. אבל בואו תעשו הכרה, זה האשך, מאחורי האשך יש איזו בלוטה שנקראת יותר את האשך, או שם יווני אפידידימיס, ומשם יש את צינור הזרע שעובר בתעלה של המפשעה ויורד למטה לפרוסטטה, ומשם לשופחה. אצל הגבר הזרע והשתן יוצאים מאותו מעבר, ויש מקרים נדירים שהזרע בורח לשתן, ואז אנחנו מתוך השתן יכולים להפיק זרע. בכל מקרה, ייצור הזרע הוא כל 74 ימים, ואנחנו לוקחים מין ממוצע של חודשיים, זאת אומרת שכל חודשיים יש מחזור חדש של זרעונים, זה לא אומר שזה עוצר, זה כל הזמן נמשך, אבל אם אתה רוצה לבדוק השפעה של משהו על הזרעונים החדשים, אתה צריך לחכות סדר גודל של חודשיים. ככה נראה אדון זרעון, יש לו ראש ויש לו זנב, ולזנב יש תנועתיות, ולא צריך להרים רגליים אחרי קיום של יחסים, לזרע יש תנועתיות משלו ולא צריך גרביטציה. אם תשימו לב, זה ראש הזרעון. ראש הזרעון ברובו הוא מצומק והוא מכיל גרעין, אין בו כמעט נוזלים, לעומת הביצית שהיא מלאה בנוזלים, קוראים לנוזלים של הביצית קוראים ציטופלזמה. זאת הסיבה שזרע ידעו כבר להקפיא וקל מאוד להקפיא, ואתה יכול להחזיק אותו 20-30 שנה, וברגע שאתה מוציא אותו מהחנקן הנוזלי, הוא חי, הוא נהדר. הביצית זה לא ככה, כשאתה מקפיא אותו נוצרים גבישים בתוכה, וכשמפשירים, הגבישים האלה קוראים את הביצית, ולכן רק בשנים האחרונות אנחנו יודעים להקפיא ביציות לכל מיני מטרות, אבל הביצית היא מפונקת והזרעון הוא בעניין הזה לא מפונק וקל להקפיא זרע. פה למשל אתם רואים תמונה של זרעון שחודר לתוך המעטפות של הביצית לצורך הפריה, זה מיקרוסקופ אלקטרוני, לטעמי תמונה מאוד יפה. ושוב אנחנו חוזרים לגבר ששלחנו לעשות בדיקת זרע עם המדדים, ותראו, אני מנסה לשכנע אתכם שלא מספיקה בדיקה אחת. פה רשמו גבר שבא לבנק הזרע ותורם זרע מדי שבוע. תסתכלו כאן מה קורה, הוא יש לו, אמרנו ש-15-20 מיליון זה הסף, הוא תורם, הוא הכי טוב בעדר, יש לו 180 מיליון זרעונים, פה יש לו 100, הוא נהדר, אבל תראו, יש לו תקופות בחיים שהוא הופך להיות מטופל שלנו, הוא מתחת לזה. אז אם היינו לוקחים פה את הדגימה, היינו אומרים שהוא בעצם פציינט, מטופל, ואנחנו יודעים הרי שהוא תורם זרע. לכן לא קובעים הבחנה של בעיית זרע על סמך בדיקה אחת. אוקיי, אז אנחנו יודעים עכשיו על כל זרע, ואז ברגע שמקבלים גבר עם מדדי זרע ירודים, אז הוא מיד שואל, מה אני יכול לעשות לשפר את מדדי הזרע שלי?
בגדול, קשה מאוד לשפר את מדדי הזרע. בכל זאת, מה אפשר כן להציע לזוגות? דבר ראשון, להפסיק לעשן עישון, בעיקר עישון כבד, אני לא מדבר 2-3 סיגרות ליום, מדבר על קופסה 2 ויש גם יותר, מלבד זה שזה פוגע בפוריות הכללית, זה פוגע במדדי הזרע ואצל האישה בביצית. שתיית אלכוהול כרונית פוגעת בזרע, אני לא מדבר על אחד ששותה פעם בשבועיים ביום שישי כוס יין, אני מדבר על אחד ששותה שותה. ירידה במשקל ופעילות גופנית עשויה לשפר את מדדי הזרע. טיפול באנטי אוקסידנטים, טיפול בויטמינים שמכילים חומרים מונעי אוקסידיישן, חמצון, בעיקר ויטמין E. אז צריך להסתכל שבתוך תערובת הויטמינים יש ויטמין E, זה עשוי לעזור. טלפון סלולרי, לא לשים אותו באזור הביצים, ולא לשים את הלפטופ על הברכיים כמו שהרבה עושים, כי זה, יש דיווחים שזה עלול להפריע, אבל בגדול, כמו שאתם רואים, אין הרבה מה לעשות, אנחנו עוד אומרים לגברים האלה ללכת עם תחתונים מעוברים, בוקסר לצורך העניין, מאחר ואנחנו כן יודעים שחימום של האשך פוגע בייצור של הזרע. אנחנו שואלים את הזוגות לגבי המקצוע שלהם, נהגי מוניות טוענים שיש להם ירידה במדדי הזרע, לגבי כל מיני הרגלים, מריחואנה, קוקאין, כל מיני דברים כאלה, אולי זה טוב, אבל לזרע זה לא טוב, לפעמים ניתוחים פוגעים במדדי הזרע, ומאמס יכול, לא בגיל צעיר אלא בגיל המבוגר, יכול לפגוע באשך. אוקיי, אז הזוג שלנו עשו בדיקות זרע, ואכן אימתנו את זה שמדדי הזרע שלו ירודים, הם כנראה לא ירודים מאוד, כי אם הם ירודים מאוד הם היו מופנים ישר להפריה חוץ גופית, אבל במקום שיהיה לו 15, עד 15 מיליון, יש לו 10 מיליון עם תנועתיות של 30% ומורפולוגיה של 2%. את הזוגות האלה אנחנו שולחים להשבחת זרע והזרעה תוך רחמית. מה זה אומר? זה אומר שהזוג מגיע אלינו ביום הביוץ, ויום הביוץ יכול להיות על בסיס של ביוץ טבעי, על בסיס כדורים שאנחנו גורמים לו לביוץ, על בסיס זריקות שאנחנו גורמים לאישה לביוץ, אבל הם מגיעים ביום הביוץ עם דגימה של זרע, אנחנו עושים הפרדה של הזרע, את נוזל הזרע אנחנו משליחים ונשארים עם הפלט, עם הזרעונים עצמם, זה מין צבר לבן כזה ששוקע במבחנה, ואנחנו מדגירים אותו באיזשהו נוזל שהזרעון אוהב, ומכניסים בעזרת צינורית לתוך הרחם, כמות של חצי סמ"ק, לא יותר, כי הרחם לא מכיל יותר, של זרעונים, זה לא כואב, זה פעולה קצת היא נוחות, היא נעימות, אבל זה לא כואב, ולזה אנחנו קוראים השבחת זרע והזרעה תוך רחמית. אנחנו לא משבחים את הזרע, אנחנו לוקחים את תאי הזרע שנעים הכי טוב, זה דבר אחד, אנחנו עושים את זה במועד הנכון, ואנחנו מקרבים את הזרע לאזור ההפריה, שזה פה בחצוצרה. זאת אומרת, מקצרים את הדרך של הזרע לכיוון החצוצרה, שהרי בקיום יחסים כולנו יודעים שחלק מהזרע יוצא החוצה, ורק חלק אחר מגיע לשתי החצוצרות. שיעורי הצלחה בטיפולים האלה מסתובבים סביב 15%. בכלל, טיפולי פוריות, תדעו לכם, לא משנה מה, בקיום יחסים רגיל, בזוג שיש לו כבר המון ילדים, הסיכויים מסתובבים סביב 15-20%. בהפריית מבחנה גם כן, סביב 25%. אין 100%. וגם לא בהזרעות תוך רחמיות.
ולכן טיפולי פוריות, לצערנו, צריך לחזור על הטיפולים, התהליך הטבעי הוא לא יעיל, אנחנו לא תכננו אותו, אבל זה ככה. ועושים לזוג בין 3-6 השבחות הזרעות, בעיקר תלוי בגיל, ככל שהגיל יותר צעיר, עושים יותר מהפעולות האלה. כשמטרת הפעולה היא להשיג הריון, המטרה היא לא להגיע לטיפול אחר, לא להגיע להפריה, לא להגיע ל... המטרה היא להשיג הריון. ובעצם אנחנו יודעים שהביצית ברת הפריה 24 שעות, הזרע תלוי במדדים שלו, אבל הוא טוב ליום, יומיים, אנחנו רואים אותו בתנועה, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מפגישים בחלון הזה שהביצית היא ברת הפריה והזרע הוא תקין את שניהם. לכן זה לא צריך להיות ברגע ישמע הגרון כשהביצית חורגת מהשחלה בזמן הביוץ, הביצית יודעת לחכות לזרע והזרע יודע לחכות לביצית. אז צריך להסיר את הלחץ. והדיונים הם באיזה איכות של זרע עושים השבחות, כמה השבחות לעשות ועל בסיס מה לעשות את הפעולות האלה. ואנחנו מטפלים בזוג, ובהרבה זוגות אנחנו צריכים להשיג הריון, אבל בחלק מהזוגות לא, ואלה הזוגות שמגיעים להפריה חוץ גופית. הפריה חוץ גופית, או באנגלית IVF, אבל כשמדדי הזרע הם מאוד ירודים, אנחנו משתמשים בטכניקה יותר מתקדמת, שקיימת משנת בערך 92-93, לא כל כך הרבה שנים, שבה לא שמים את הזרע ליד הביצית, כמו שעושים בהפריה רגילה, אלא מחדירים זרעון פר ביצית. זאת אומרת, משתמשים באיזשהו התקן, שיש לו שתי זרועות, זרוע אחת מקבעת את הביצית, וזרוע שנייה מחדירה זרעון לתוך הביצית. זאת היא האמבריאולוגית, היא משחקת עם ידיות כאן בשני הצדדים, והיא שולטת על מה שקורה כאן, מה שהראיתי לכם קודם בשקופית הקודמת, ובעצם מה שהיא עושה, היא לוקחת זרעון, לתוך הפיפטה הזאת זה נקרא, חודרת לתוך הביצית, משאירה את הזרעון פנימה ובורחת החוצה. רואים את זה בסרט, זה נורא אלגנטי, אתם יכולים לראות את זה ביוטיוב, יש המון תמונות, תכניסו ICSI, ויכול ללכת אחורה, כן, תכניסו את המושג הזה, ו-X, שזה נשמע לא נעים, אבל ככה זה, ותוכלו לראות איך זה מבוצע, זה נורא יפה, נורא אלגנטי. ובעצם מה שאתם רואים, זה שאמרתי שאין לנו טיפולים בפוריות הגבר שכמעט, שמשבחים את הזרע בצורה כזאת שאנחנו מוצאים פתרון מהיר והשגת הריון, אבל הטיפול הזה שהיה פריצה דרך בשנת 92, אגב בטעות מישהו נכנס עם פיפטה, הוא לא התכוון, הוא התכוון להיכנס לפה, אבל בטעות זה נכנס, הלך הביתה, אמר בטח הרסתי להם את הביצית, אבל השאיר את זה באינקובטור, הסתכל, פתאום למחרת ראה שיש הפריות. אמר, אולי זה הפטנט, אולי זה מה שנעשה עכשיו עם כל הזרעונים, ומאז זה פתרון טוב לבעיות של פוריות הגבר. נכון שזה לא פתרון אידיאלי, כי זה מאלץ את האישה לעבור טיפול של הפריית מבחנה. אישה שאלמלא הייתה מתחתנת עם בעל עם מדדי זרע ירודים, הייתה יכולה לעשות את זה באופן טבעי. אבל אנחנו יודעים שהריון עושים בזוג, וזה, הטכניקה הזאת נותנת לנו פתרון. אז, וזה בעצם טכניקה שנותנת פתרון לזוגות שלגבר יש זרעונים בודדים. זה הגדולה של השיטה הזאת. עכשיו, בעצם מה שראינו, ראינו איזה טיפולים עושים לזה, לגבר עם מדדי זרע ירודיים, ואיזה
ואיזה טיפול אנחנו עושים לגבר שמדדי הזרע שלו הם נורא, נורא ירודים, נגיד יש לו רק זרעונים בודדים, אז מדלגים על ההשבחה והולכים ישר להפריה, אבל תתפלו, גם תתפלו, שיש לנו גברים שנותנים בדיקת זרע, פעם אחת, פעם שנייה, והם עמומים לשמוע שבתוך הנוזל של הזרע, נוזל זרע יש, אבל אין זרעונים בתוך נוזל הזרע, ואנחנו קוראים לזה אזוספרמיה. האם זה שכיח? כן. אחד ל-100 גברים שמגיעים לעשות בדיקת זרע במעבדת זרע, הם כאלה שאין להם זרעונים בזרמה. ואחד ל-100, זה לא אחד ב-100 בקהל, אלא זה אחד ל-100 מאלה שיש להם ליקוי בזרע. ואז הם מיד שואלים אותנו, למה אין לי זרע? והתשובה שלנו, אני לא יודע. למה אני לא יודע? כי אין לי מספיק נתונים. למה? מה האפשרויות? ואני מסביר לזוגות האלה בצורה יותר פשוטה, תראו, אין מים בברז. למה אין מים בברז? יכול להיות שתי סיבות. יכול להיות שיש חסימה, obstruction קוראים זה באנגלית, יכול להיות שיש באיזשהו מקום חסימה, וכל אינסטלטור מתחיל יודע שאם תלך מעבר לחסימה, תמצא ים של מים. ואלה המקרים האופטימיים של גברים שבאים עם היעדר זרע, ואז אנחנו מצליחים להשיג זרע מעבר לחסימה, וכבר למדנו שאנחנו יודעים להזריק אותו לביציות, שאנחנו יודעים להתמודד עם זרעונים בודדים, אנחנו מזריקים את זה לביציות, מקבלים עוברים, הפריות, הריונות, לידות, וזה טוב לכמה וכמה ילדים. אלה המקרים האופטימיים, אלה המקרים שאנחנו ב-100% מוצאים זרע. למשל, מקרה של גבר שנולד בלי צינורות זרע, יש דבר כזה, אותם צינורות שהראיתי לכם בתמונה עם האשך. נולד בלי זה. אז אנחנו לוקחים זרע מעבר לחסימה, מזריקים, מקבלים יופי של הריונות. אבל יש עוד אפשרות שאין מים בברז, והאפשרות היא שהמעיינות בכנרת יבשו. ואז, זאת אומרת שיש תת יצור של זרע. זאת אומרת, או במילים שלנו זה איזושהי אי ספיקה של הישך. במקרים האלה אנחנו לא מרימים ידיים, אנחנו נוסעים לכנרת, אנחנו הולכים לאיפה שמיוצרים המים, אנחנו הולכים לכנרת, למקור, לאשך, ושם אנחנו עשויים למצוא איים של ייצור של זרע. והרי למדנו שאנחנו יודעים להשתמש בזרעונים בודדים, אז מספיק שנמצא 10-12 זרעונים, נזריק ל-10-12 ביציות של האישה, ואז נקבל הפריות, עוברים, נחזיר אותם לרחם של האישה ונשיג הריונות. והגבר לא צריך לעבור עוד פעם ניתוח, כי אנחנו מקפיאים את הרקמה, ואם האישה לא נכנסת להריון מהסדרה הקודמת, אז אנחנו יכולים להפשיר את הרקמה, לחפש בזרע ושוב לעבור את התהליך. בניגוד לתהליך החסימתי שאמרנו שיעור ההצלחה שלו כמעט 100%, שיעור ההצלחה פה מסתובב סביב 40%. זאת אומרת, מתוך 10 מטופלים, רק ל-4 אנחנו מוצאים זרע. ואם לא מוצאים זרע, זה רע מאוד, כי הזוגות האלה צריכים ללכת לטיפול בעזרת זרע של תורם. ואף אחד מאיתנו לא רוצה שלא להשתמש בגמטות שלנו, לא בביצית ולא בזרע שלנו, ולכן המעבר הזה הוא מאוד קשה, מאוד טראומטי, מאוד מורכב. רק לסבר את העין, בשביל לעשות את הניתוח של הפקת זרע במקרים של חסימה, זה הדבר היחידי שצריך. מין פרפרית כזאת עם מזרק שעושה את תת לחץ, וזאת תמונה שמראה, פשוט בהרדמה כללית, מכניסים מחט לתוך האפידידימיס, זה הבלוטה הזאת מאחורי האשך, מקבלים זרע, זה נכנס פה לצינוריות, מקבלים זרע, מעבירים למעבדה, היא מזריקה לביציות, מקבלים יופי של עוברים והריונות. לפעמים אפילו ליותר מילד אחד. זה במקרים של חסימה, המקרים האופטימיים.
ובמקרים של אי ספיקה של האשך, שהאשך יש בו רק איים מעטים שמייצרים זרע, אנחנו נאלצים לחפש זרע בתוך האשך, ככה נראות הבוביות של האשך, ובעצם בניתוח חושפים את האשך, הכל בהרדמה כללית כמובן, ניתוח של בערך בין שעה לשעתיים, עושים חתך על פני המעטפת של האשך, זה הרקמה של האשך, ואו שלוקחים ביסים מכמה אתרים, או שפשוט מושכים את הבוביות, וזה ההבדל בין תזה למיקרותזה, אבל נעזוב את זה עכשיו, ואת החומר מוסרים למעבדה, וככה זה נראה, אלה הצלחות עם החומר שהפקנו מתוך האשך, ופה האמבריאולוגיות במעבדה, זה עובדות המעבדה שמתעסקות בהולדה, בטכניקה של ההפריה, הן עובדות שעות על גבי שעות בחיפוש סיזיפי, למצוא זרעונים בודדים, אותם ניתן להזריק. את הביופסיות האלה, ידעו לעשות גם בשנת 1940 וגם בשנת 1950. אבל למה הצלחנו להשיג הריונות? למה זה רק נחלת השנים האחרונות? בגלל שהטיפול בזרעונים בודדים, אנחנו יודעים לעשות אותו רק מסביבות 1992-93. וזה ההתקדמות, לדעתי, זה תגלית שהיא בסדר גודל של כמו המצאת הטלפון או המצאת המנורה, רק שאנחנו היום כשאנחנו מסתכלים, כשאנחנו בתוך היער, אנחנו לא רואים את העצים. אם עוד 10, 20, 50, 100 שנה נסתכל על מהפכות שהגיעו לעולם בתחום הפוריות, אז אני חושב שזאת תהיה אחת המהפכות. אז בינתיים דיברנו על טיפול בגברים שמדדי הזרע שלהם ירודים, טיפול בגברים שמדדי הזרע שלהם מאוד ירודים, איקסי, וטיפול בגברים שבבדיקה ראשונית, בזרמה שלהם לא מוצאים בכלל זרע. רק להזכיר לכם שיש שני דברים שהרבה פעמים שואלים אותי, זה תסמונת קליינפלטר, זה איזושהי תסמונת גנטית שאין שם ייצור של זרע, האשכים הם מאוד מאוד קטנים, ובמקרים האלה הם מקרים אופטימיים, אנחנו מוצאים ב-60% זרעונים. נושא שעוד מעסיק אותנו, אנחנו לא רואים את זה טוב על המסך, אבל זה לא, אני אגיד את זה, זה וריקוצלה, זה בעצם ורידים מורחבים באשך, לרוב בצד שמאל, יש את זה באחד לשישה גברים, לא משנה, יש להם ילדים, אין להם ילדים, תיקחו שישה גברים בחדר, לאחד מהם יש וריקוצל. זה שיש לו, זה לא אומר שזה פוגע במדדי הזרע, ובאחד משלושה גברים שמגיעים לבנק הזרע, גם כן מוצאים וריקוצל. בעבר לא היה לו כל כך דרכים לטפל בזוגות שעשו הזרעות על גבי הזרעות ולא השיגו הריון, היינו שולחים אותה לניתוח של קשירה של הווריקוצל הזה, בחלק מאוד קטן מהמקרים יש הצלחות בזה, והיום אנחנו כמעט ולא שולחים, אלא אם כן הווריקוצל גדול, או אם הווריקוצל גורם לכאבים. הקפאות זרע, אופ, לא טוב, כעיקרון אנחנו מקפיאים זרע בדרך כלל לגברים אזוספרמיים או זרע כפול לצורך הולדה לנשים חד מיניות או חד הוריות, סליחה, או לסביות. אנחנו מקפיאים זרע לגברים שיש להם מדדי זרע ירודים, ואנחנו מפחדים שביום ההפריה לא יהיה להם זרע, אז אנחנו מקפיאים מראש. אנחנו מקפיאים זרע לגברים שעומדים לעבור טיפול כימותרפי, כדי שיהיה להם זרע, שמא הזרע ייפגע, ושיהיה להם זרע כרזרבה. ואנחנו מקפיאים זרע גם לאנשי עסקים. האישה עוברת טיפולים, ופעם הוא נמצא, ופעם הוא לא נמצא, ונמאס לה, ואנחנו מקפיאים זרע כדי שאפשר יהיה להשתמש בו כשצריך.
לגבי תרומות זרע, אני לא כל כך אדבר. בכל מקרה, כדי להשלים את התמונה, לא רק שאנחנו יודעים לטפל בגברים עם מדדי זרע ירודים, עם גברים עם מדדי זרע בודדים, ולגברים שאין להם זרע בכלל, אנחנו מטפלים אפילו בגברים שכבר לא נמצאים בעולם, ואתם, זה אחד מכותרות העיתונים, וזה טיפולים של הפקת זרע מהמת, שזה בעצם בעל שנפטר באופן לא צפוי, ובטווח של 36 שעות ניתן עדיין לקבל זרע, להקפיא אותו, ובאישור של בית משפט, בעיקר אם זה מדובר באישה או בידועה בציבור, יש לנו אפשרות להשתמש בזרע הזה. אז בעצם בהרצאה שלי דיברנו על זרע, על מדדי זרע, איך עושים בדיקת זרע, איך מטפלים בגבר שמדדי הזרע שלו ירודים, איך מטפלים בגבר שמדדי הזרע שלו מאוד ירודים, איך מטפלים בגבר שבבדיקה ראשונית אין לו זרע בכלל, ואיך מטפלים בזרע של גבר שהוא בעצם המנוח שכבר אינו בחיים. וכמו שאמרתי, אני חושב שכל הטכניקות האלה שבעצם התפתחו ב-25 שנה האחרונות מעבוד פריצת דרך ומעבוד בשורה גדולה לזוגות עם בעיית זרע, כי עד לשנים האלה לא היה לנו פתרון אמיתי לזוגות עם בעיית זרע. ואני פנוי לשאלות אם רוצים. יש מספר שאלות ששאלו אותך בצ'אט, אתה רוצה שאני אקרא לך אותם? כן, אני מתחיל לראות האם שימוש בזרע כפור מוריד את הסיכוי להצלחה. אז אמרתי שהזרע הוא לא מפונק, ברגע שמפשירים אותו, מדדי הזרע הם טובים, במיוחד אם זה הולך בהפריה חוץ גופית, ששם צריך זרעונים בודדים, אז האמבריאולוגית יכולה לבחור את אותם תאי זרע שהם במורפולוגיה טובה ובתנועה, וזה מצליח. זה פחות נכון כשמדובר בזרעונים ממש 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 בודדים, בגברים שאין להם זרע, ושם אנחנו אוהבים לעשות את הניתוח של הפקת זרע במקביל לאישה. אבל בגדול זרע כפור, מופשר, עושה טוב. ואנחנו רואים את זה בתרומות הזרע. מקבלים שם הריונות יפים מאוד, והזרע היה ישב בבנק הזרע שנה ושנתיים. השפעה של קנאביס לא טוב. כמו שניקוטין לא עושה טוב, גם קנאביס לא עושה טוב לזרע. שיטות של מיון זרע, ברטוב, אני באופן אישי לא מאמין גדול, וגם הספרות לא מאמינה גדולה בנושא של מיון זרע. בכל מעבדת זרע שמכבדת את עצמה, האמבריאולוגיות יודעות למצוא זרעונים איכותיים, והם יודעים להזריק את זה, וכל מעברים של לתת בבוקר מוקדם ולהעביר ולקחת, לדעתי לא עושים טוב לזרע. חוץ מניתוח וריקוצל, האם יש עוד טיפולים שנעשים בגבר שיכולים לשפר את איכות הזרע? אמרתי שגם ניתוח וריקוצל הוא ניתוח קונטרוברסיאלי, זאת אומרת נתון למחלוקת. האם לגיל יש השפעה על איכות הזרע? שאלה מצוינת. בגדול זרע נוצר, אמרנו, כל 74 יום, וזה מתחיל בבגרות של הגבר ועד גיל 90.
ובאמת, ואצל האישה זה לא ככה, האישה כשהיא נולדת כבר יש לה פחות ביציות ממה שהיה לה בשבוע 24 ברחם אמא, ולכן באישה השנים, העלייה בשנים מאוד מדגישה את הפגיעה בכמות ואיכות הביציות. בזרע זה פחות בולט, אבל בשנים האחרונות אנחנו מדברים גם על השפעה של גיל, על זרע, במובן של הפרעות כרומוזומליות, במובן של יותר סכיזופרניה, יותר כל מיני דברים שהם יותר, כשהגיל הוא גיל מבוגר, תגדיר גיל מבוגר, אני יודע, 50, 60, והיינו כבר זוגות שהוא בן 74 והיא בת 27, והם באים אלינו לטיפול, ועד שמישהו פעם אמר ש מעבר לגיל 50 צריך לשלוח את הגבר לייעוץ גנטי. בכל מקרה, מיון זרע כבר דיברתי, לגבי יום כן יום לא, זה סיפור ש... מה שאנחנו יודעים זה שמתן זרע תחוף מוריד את הריכוז ומוריד את הכמות של הזרע. זה נכון. ולכן אמרו פעם יום כן יום לא, אבל אני מאמין שהירידה היא ירידה קלה, היא לא ירידה דרסטית, ולכן אולי מוטב שיהיה, במקום שיהיה לו 50 מיליון, יהיה לו 40 מיליון, אבל שזה יהיה בדיוק ביום של הביוץ, ולכן אני מורה לזוגות לקיים יחסים יום אחרי יום סביב הביוץ. זרע הרבה מדי, הלוואי לכולם יהיו זרע הרבה מדי. 100,000 זה מדדים של תורם זרע, והלוואי על כולנו. מה יכול למנוע מזרע לחדור לביצית? כל המנגנונים ש... זה יכול להיות בעיה בזרע, במיטוכונדריות, בכל מיני מנגנונים בתוך הזרע שתרומם אנחנו לא יכולים להגדיר. זה יכול להיות גם בעיה בביצית. ויש גברים ששמים את הזרע ליד הביציות ולא מקבלים הפריות, ובגברים האלה אנחנו מזריקים את הזרע לתוך הביצית ומקבלים הפריות, וביחידת ה-IVF שלנו אנחנו לא מוכנים לקחת סיכון, ובטיפול ראשון שאין לנו מידע לגבי הפריות או הריונות עבר אצל הזוג, אנחנו חצי מהביציות עושים הפריה רגילה, חצי עושים הזרקה של ביציות, כדי לא להיות במצב שאנחנו באים למחרת ואומרים לאישה מצטערים, שמנו את הזרע ליד הביציות, אין הפריות, הלך לך טיפול, מאוד לא נעים. זרע והפלות, בגדול אין כל כך קשר בין מדדי הזרע והפלות, אלא אם רק הירידה במורפולוגיה של הזרע נובעת מאיזושהי סיבה גנטית, ואותה סיבה גנטית גורמת להפלות. אגב, גם אימנות ארוכה היא לא טובה, היא מעלה את הצורות הפתולוגיות. אז כמו כל דבר בחיים, יותר מדי לא טוב ופחות מדי לא טוב. אם יש משהו שעוד לא עניתי, אם יש מישהו שעוד רוצה לשאול, מורפולוגיה ירודה מעידה על בעיות גנטיות בזרע, הייתי אומר, כשמדדי הזרע הם מאוד מאוד ירודים, מתחת למיליון זרעונים פר סיסי, מקובל לשלוח את הזוג מקובל לשלוח את הגבר לבדיקה כרומוזומלית, לקריוטיפ, כי יש שיעור מסוים של הפרעות כרומוזומליות בגברים עם מדדי זרע כאלה, בוודאי ובוודאי שכל גבר עם אזוספרמיה, אנחנו שולחים לבדיקה כרומוזומלית, משום ששם ב-15% מהמקרים אתה יכול למצוא הפרעות, ולהפרעות האלה יש השלכות לגבי הטיפול שהזוג עושה.
תסמונת קליינפילטר הזאת שהראיתי לכם שקף, היא מצב שיש x נוסף, יש 47xxy, וזה תסמונת, זה גברים שהם בדרך כלל גבוהים, עם אשכים מאוד קטנים, לרוב אין שם זרע, לפעמים יש שדיים בולטות, גניקומסטיה זה נקרא, ובגברים האלה אנחנו בניתוח מוצגים שיעור, מוצאים זרע בשיעור יותר גבוה מכלל אנשים, מכלל הגברים שאין להם זרע. זה לא, האם מורפולוגיה ירודה בראש הזרע מידע על בעיית המטען הגנטי שבזרע, זה לא חד חד ערכי. צריך להסתכל על כל התמונה ולא להגיד שאם יש בעיה מורפולוגית, והרבה פעמים הבעיה המורפולוגית היא בראש הזרע, אז זהו, אז הזרע הזה לא יפרה. תמיד בתוך ה-100% של התאים, תמצא איזשהו אחוז קטן של תאים תקינים, ובמעבדה טובה יודעים לזהות את התאים האלה, להזריק אותם ולהשיג הריונות. מיון, גיל. אני חושב שעניתי על כל השאלות, רביד עתיתי. כן. אוקיי, אז אני מודה לכם ואני מעביר את המיקרופון לבא אחריי. ערב טוב לכולם, תודה רבה פרופסור ארי רזיאל. נעים מאוד, שמי יונתן דרור ואני מנכ״ל חברת Leaf of Life, ואתם בטח סקרנים לדעת מה התשובה לשאלה, האם ניתן לטפל בפוריות הגבר באופן טבעי ולא פולשני ואיך. אז אני מבטיח לענות על השאלה הזאת, אבל רגע לפני כן אני רוצה שוב פעם להודות לך פרופסור ארי רזיאל על המידע המאוד מאוד חשוב ומעניין שלא כולם תמיד מכירים. המידע הזה עוזר לנו לא רק להבין מה קורה בגוף שלנו, אלא להבין גם מה עוד ניתן לעשות כדי להיכנס להיריון. וזו הסיבה בדיוק שלשם כך התכנסנו, וזאת הסיבה שאני כאן ואתם. אז מה עושים עכשיו? על מה נדבר היום? אז אני אדבר איתכם היום על הפרקטי. מה עושים ואיך ניתן לטפל? ומה אתם יכולים לעשות כבר ברגע זה. אלו השלבים שכל מי שחווה בעיית פוריות עובר, ואלו גם הנושאים שנדבר עליהם היום. הבנה והכרה של המצב. אנחנו משלימים עם המצב ומתחילים לפעול. מבינים שכמונו יש עוד אחוז גבוה באוכלוסיית הגברים, ושזה לא חריג לצערנו, אך לשמחתנו יש מה לעשות. עצם זה שאתם פה איתנו היום, בחרתם נכון לעשות מעשה, וזה כבר קודם כל ראוי לשבח. מה עושים ואיך מטפלים? אז בואו נתחיל מהמילה עושים, כלומר מטפלים ולא נותנים למצב להחמיר. אני אגע בזה כאן ממש במילה חרחיב בהמשך. יש דרכים רפואיות ויש דרכים טבעיות, ולא פולשניות לטפל בבעיה. פעולות יומיומיות שאנחנו עושים והן פוגעות באיכות הזרע. כן, יש לא מעט דברים שאתם עושים ואולי אפילו ברגעים אלו ממש, והם פוגעים לכם בטווח הארוך באיכות הזרע. אז נדבר גם על אותן פעולות שלא מטיבות עמנו, שאת חלקן גם שמענו בהרצאה הקודמת. אחרי כמה זמן רואים תוצאות? אז לראות תוצאות זה השלב שכולנו מאחלים לעצמנו להיות בו. אז בואו נתחיל מהחדשות הטובות. אנחנו רואים תוצאות, אך כמה זמן זה לוקח, אנחנו עוד מעט גם על זה נדבר. הזמן הוא קצר ויש פה לא מעט מידע חשוב, אז התחלנו. אז עכשיו תשאלו אותי שוב, האם ניתן לטפל בפוריות הגבר באופן טבעי? חד משמעית כן.
אני יכול להעיד על מאות גברים שטיפלנו בהם בדרך הטבעית, והבעיה נפטרה, ואו שהשגנו שיפור מספיק שבעזרתו היה ניתן להגיע ולהשיג הריון. גם בדרכים הטבעיות וגם בדרכים המשולבות, האינטגרטיביות, בעצם עם IOI, עם הפריה חוץ גופית, עם IVF, שאנחנו עוד מעט ניגע בשילוב האינטגרטיבי של כל התהליך. בעיית פוריות, למה זה בכלל קורה לנו? אז בואו נכיר את הבעיה ונבין מה גרם לה. אז דבר ראשון, אנחנו בוחנים את המצב מבחינה רפואית. גורמים מערביים, אחד הגורמים הנפוצים, כמו שהפרופסור ציין ביותר בימינו, מצב של וריקוצלה. וריקוצלה היא הרחבה של הורידים באזור האשכים שמובילים דם וחמצן לתהליך ייצור הזרע, ובעצם גורמים לחימום יתר של האזור, שבעצם משפיע לנו על איכות הזרע. אז אנחנו עוד רגע נרחיב בהקשר הזה, וגם בדרכים טבעיות שאנחנו, יש לנו איתם ניסיון על מנת לבוא ולשפר את המצב. יש לנו גורמים מולדים ומחלות גנטיות, לדוגמה שחתמיר בילדות שלא טופל בזמן, ומחלות גנטיות שונות כמו תסמונת קליינפלטר שדיברנו עליה קודם, ומחלת CF ועוד. יש זיהומים ומחלות זיהומיות במערכת הרבייה שיכולות להשפיע על הזרע. גורמים הרעילים לאשכים, חשיפה לכימותרפיה, טיפולים הורמונליים ממושכים, טראומה באזור, כדוגמת מכה, תאונה, או טראומה כלשהי שהגוף עובר, ועוד. לכאן אני מכניס את הבעיה בעצם בצנרת שגורמת בעיה חסימתית או לא חסימתית, כמו שציינו קודם, בעצם אזוספרמיה, שזה גברים שאין להם זרע בנוזל של הזרע, או גברים עם זרע שעדיין לא מצליחים להיכנס להיריון, ועוד גורמים שהם לא תמיד ידועים או ברורים לנו. לאחרונה קראתי מחקרים שממש מדברים על כך שיש ירידה באחוז הגברים, יש כל 5 שנים יש עלייה, באחוז הגברים שסובלים מבעיית זרע, והאחוזים האלה הולכים וגדלים עם השנים. בעצם אם היום אנחנו מדברים על הנתונים בעצם של כלל בעיות הפוריות, אז אנחנו מדברים על זה שיש 33% שזה נובע מהאישה, 33% שנובע מבעיות אצל הגבר, ו-30% גם כן נובעים מגורמים שהם לא מוסברים, וככל הנראה, זאת אומרת, יש סיטואציות שהגיעו לנו גם אנשים שהכל היה בסדר אצל האישה וגם הזרע היה תקין, ועדיין הם לא הצליחו להיכנס להיריון. ותראו, רגע לפני שאני עובר לשקף הבא, היו כאלה ששאלו אותי בעבר, האם ניתן לטפל בבעיות האלו? אז ברוב המקרים כן, לא תמיד. אך ברוב המקרים כן. ואגב, גם במקרים רבים זה עניין של זמן. והסוד להצלחה בתהליך הוא סבלנות ורוגע. צריך להבין שיש מרחבי זמן שגברים אפילו במשך 20-30 שנה מגיל הבגרות, שבעצם אנחנו עושים דברים באופן יומיומי שפוגעים בתהליך של ייצור הזרע וגורמים לירידה באיכות הזרע. אנחנו עושים את זה בלי לדעת. וחשוב להבין שהסבלנות בתהליכים הטבעיים היא מאוד מאוד חשובה, ולפעמים אנחנו צריכים גם יותר מסייקל אחד של זרע בשביל לבוא ולהציג שיפורים. יש לנו פה מרחבי זמן, ולפעמים 20-30 שנה שאנחנו פוגעים בזרע, אז צריך לתת לזה גם מרחב של זמן של שיפור בכל ההקשר הזה. אז איך זה נראה בגוף שלנו? אז נכון שיש גורמים רבים, כפי שראינו בשקף הקודם, שפוגעים באיכות הזרע. אחת הבעיות הנפוצות היא וריקוצלה, ואכן חשוב לי טיפה רגע להתעכב על העניין הזה, שבעצם איך קורה שאיכות הזרע נפגעת בעקבות וריקוצלה? וריקוצלה בעצם זה הרחבת הורידים באזור האשכים, כמו שאמרנו קודם, ואני ממש כל מטופל שמגיע אלינו שיחות ייעוץ, אני תמיד ממליץ ושואל ובודק האם נעשתה בדיקת אולטרסאונד אשכים, והאם
האם מובחן עם וריקוצלה או לא, כי בעצם הרבה פעמים שורש הבעיה שלנו נובע בעצם מווריקוצלה. בעצם שק האשכים הוא נמצא מחוץ לגוף שלנו, ובעצם הטמפרטורה בגוף שלנו צריכה לנוע בין 36-37 מעלות, והטמפרטורה בשק האשכים היא בעצם נמוכה יותר ב-2-3 מעלות, כדי שיהיה ניתן לאפשר ייצור זרע תקין. ובעצם מה קורה כשהטמפרטורה גבוהה יותר? אין תנאים לייצור זרע תקין ויש בעיות בזרע. בעצם וריקוצלה גורמת לחימום, נגרמת מחימום יתר בפעמים, אוקיי? וגם גורמת בעצמה לחימום יתר, שבעצם היא פוגעת בתהליך ייצור הזרע. הזרע מייצר כל הזמן, ולכן יש לנו אפשרות להשפיע על מאגר הזרע החדש. תהליך ייצור מאגר הזרע מתרחש בסייקלים של 74 יום, 2-3 חודשים, ולכן יש לנו אפשרות לשפר. ובהקשר הזה, כמו שגם ציין בסוף ההרצאה הפרופסור עזיאל, אי הוצאת זרע בתקופה ממושכת עלולה גם להשפיע על ירידה באיכות הזרע. זה מאוד מאוד חשוב, זה נתון שהרבה מאוד אנשים לא מודעים אליו, ובעצם יש סיטואציות שנמנעים מזה, וזה גם יכול מאוד מאוד להשפיע. אנחנו יכולים לשנות את אורח החיים שלנו ולטפל בעצמנו ולהגיע לאיזון, ונראה את השינוי באיכות הזרע. על השינויים אנחנו נדבר בהמשך, כמו שאמרתי בהתחלה. כרגע נעבור לעניין הטיפול. שורה תחתונה, אנשים שואלים, יונתן, אז מה עושים? רפואה אינטגרטיבית. אז יש דרכים רפואיות של רפואה קונבנציונלית לטיפול בבעיית זרע, כמו שציינו בהרצאה הקודמת, אך היום יש יותר ויותר מטפלים במגוון בעיות ברפואה אינטגרטיבית. מה הכוונה? רפואה משלבת הרפואה הקונבנציונלית עם האלטרנטיבית. מה זה אומר רפואה אלטרנטיבית? רפואה אלטרנטיבית יכולה לבוא לידי ביטוי בדיקור סיני, בצמחי מרפא סיני עם סגולות רפואיות ועוד. אלו הן שיטות בטוחות ומקובלות ומוכרות אשר מתאימות גם לטיפול הקונבנציונלי. חשוב לי מאוד מאוד להדגיש, זה לא או, זה יכול להיות גם וגם, אוקיי? אני אתן לכם דוגמה, יש הרבה מאוד זוגות שמגיעים אלינו שהם עכשיו לקראת תהליך של IVF או לקראת תהליך של IUI, השבחת זרע והזרעה, והרבה פעמים יש הפלות או שהטיפול לא מצליח כי איכות הזרע נמוכה, ואם היינו בעצם משפרים אותו במקביל, אז בעצם אם אנחנו מסתכלים על זה כשתי ערוצים מקבילים, יש את כל הזמן של התהליך של ה-IVF, של השבחת זרע, אוקיי? אבל בכל הזמן הזה, אם היינו בעצם עושים כל מיני דברים שיכולים לשפר את איכות הזרע, אז היינו מרוויחים גם ל-long run את האופציה בעצם לבוא ולשפר. יש כאן שני ערוצים מקבילים, והשילוב ביניהם בעצם מעצים ויכול לתת תוצאות טובות יותר. ועוד נקודה חשובה שחשוב תמיד לשים לב אליה, זוגות רבים לא רוצים לטפל בבעיה באופן נקודתי רק לעכשיו, הם רוצים גם להביא ילדים בהמשך, והרבה פעמים הם היו שמחים לעשות זה גם באופן טבעי. אז אם אנחנו בעצם מטפלים בשורש הבעיה וגם משלבים ביניהם, אז זה נותן מענה שהוא הרבה יותר רחב והרבה יותר משמעותי. היום הרפואה הסינית מובילה שינוי בעולם באינטגרציה שלה, והיום אתם יכולים לראות אותם כמעט בכל בית חולים, בקופות חולים, רופאים נפנים אלינו לטיפולים, למחלות שונות שמטפלים בדרכים הללו. שורה תחתונה, לא תמצאו אנשים שמתנגדים ליכולות של רפואה סינית. אז אלו טיפולים הרפואה הסינית מציעה, כלומר, מה אתם יכולים לעשות כדי לשפר את המצב בלי להיכנס לטיפולים פולשניים. הרפואה הסינית כוללת מספר כלים טיפוליים, כאשר המטפל בוחר לפי המצב באיזה טיפול, באיזה אופן הוא בוחר לטפל. יש לנו את הדיקור סיני שהוא מאוד מאוד מוכר, יש לנו את הצמחי מרפא סינים שממש עוד רגע אנחנו נרחיב עליהם, וניהול אורח חיים בריא
שכולל בתוכו תזונה בריאה, ניהול מתחים, פעילות גופנית, הימנעות מפעילות גופנית מזיקה, עבודה של נשימות ועוד. ועל כל הדברים האלה עוד רגע אנחנו נרחיב. בעצם הרפואה הסינית מתייחסת, איך היא מתייחסת לבעת הזרע? הרפואה הסינית מסתכלת על הגוף ועל האיברים באופן שונה, כאשר לכל איבר יש תפקודים אנרגטיים. ברפואה הסינית מחלה נחשבת למצב של חוסר איזון בגוף, והרעיון של הטיפול הוא להשיב לגוף את האיזון שלו. זו נקודה נורא נורא חשיבה, שאני תמיד מסביר אותה למטופלים שמגיעים אלינו. בעצם ברפואה הסינית אנחנו מאמינים שלגוף יש יכולת ריפוי עצמי, והתפקיד שלנו הוא בעצם לעודד את הכוחות הפנימיים כדי להגיע לאיזון ולריפוי. אם אנחנו יכולים רגע לקחת ולסכם בקצרה את כל הדברים שעד עכשיו דיברנו עליהם ברפואה האלטרנטיבית, ברפואה הסינית, אנחנו יכולים לסכם את זה במילה איזון. כלומר, אנחנו לא רק מטפלים באופן נקודתי בסימפטום, אנחנו גם מטפלים בשורש הבעיה. ברפואה הקונבנציונלית, כמו ששמענו עד עכשיו בהרצאה, בעצם הטיפול בזרע הוא יותר טיפול שהוא עקיף, זאת אומרת במצב הנוכחי, לקחת ולנסות להשתמש במה שיש. אנחנו בעצם מדברים על לבוא ולנסות בעצם להביא למצב של שיפור. אז עכשיו אנחנו מדברים על טיפול בבעיית פוריות אצל גברים בעזרת צמחי מרפא סינים. אז חשוב לי לציין שקודם כל מדובר בטיפול טבעי ובטוח. ממש כמו שאתם רואים כאן בתמונות, מדובר במיצוי של צמחי מרפא סינים, להם יש סגולות רפואיות, אין כאן טיפול פולשני, יש כאן הרמוניה של צמחים סינים. הפורמולות מסייעות להשבחת הזרע על ידי שיפור תנועת הדם באזור האשכים, מסייעות בניקוז פסולת ועל ידי כך משפות את איכות הזרע. יש לנו פורמולות יהודיות לטיפול בפוריות הגבר, יש לנו פורמולות יהודיות לטיפול בווריקוצלה, יש לנו גם מולטי ויטמין עם ויטמינים, מינרלים, חומצות אמינו ותמציות צמחים, כמובן עם ויטמין E, אבל עוד ויטמינים שהם נוגדי אנטי-אוקסידנטים, נוגדי חימצון, שבעצם עובדים על לשפר את הפוריות של הגבר ולשפר את איכות הזרע. ועכשיו אני אסביר לכם על כמה מהם, כדי שתבינו את היתרונות שלהם. עכשיו תשאלו אותי איך אנחנו יודעים שזה באמת עובד. תראו, לאורך השנים מטופלים רבים עברו אצלנו ושיפרו את מצבם. אבל הנה הנתונים היבשים שיתנו לכם את החותמת. אז מלבד זה שגופים פרטיים רבים משתמשים במוצרים שלנו וחלקם גם חסויים, אלו שאני יכול לחשוף הם מכון ברטוב לפוריות, מכון פורה, יש לנו רופאים שעובדים איתנו ורבנים. בהקשר של מכון פורה, של מכון ברטוב, סליחה, אני יכול לספר לכם שהשיתוף הפעולה התחיל כשהם בעצם ראו שיש קבוצה מסוימת של אנשים מאזור ירושלים שהיו להם תוצאות טובות יותר, והם פשוט הם שאלו אותם מה בדיוק עשיתם, וכולם סיפרו שבעצם הם היו אצלנו בטיפולים, הם עברו טיפולים בקליניקה של נעמי וגם השתמשו בצמחי מרפא שלה, ובעצם הם פנו אלינו שיתוף פעולה, ובעצם משם הכל היסטוריה. וחשוב ציין שכל הפורמולות שאנחנו נדבר עליהן ודיברנו עליהן, וכל החברה הזאת יחד איתי, נעמי דרור היא גם אשתי, והיא מטפלת ברפואה סינית, והיא מומחית לצמחי מרפא סינים, והיא מרצה בחירה בתחום, והיא בעצם זו שפיתחה את כל המוצרים שלנו. חשוב שתדעו שיש לנו גם אישורי GMP של משרד הבריאות לתנאי ייצור נאותים, וכל המוצרים שלנו קיבלו גם כן אישור כמובן של כשרות בד"ץ חתם סופר, ואחרונה גם קיבלנו אישורי FDA. אז אין כמו המלצות, רגע לפני שאני קצת יעבור בקצרה, אז בזכותכם הגשמתי חלום והפכתי להיות אבא. בעצם הכל מתחיל משם, עוד לפני שהחברה הוקמה, בעצם אני הייתי מהצד כל הזמן שומע על סיפורי הצלחה מנעמי, שזוגות שצריכו להיכנס להיריון,
בעצם אם אנחנו חוזרים אחורה, 12-15 שנה אחורה, כשבעצם בתחילת ה... היו מגיעים מטופלות לנומי, לטיפולים, לתמיכה בפוריות, ולא הייתה כל כך מודעות הרבה שנים אחורה בעצם בכל ההקשר הזה של פוריות הגבר, שזה מאוד מרגש היום שהמודעות הולכת ועולה. ובעצם היו מגיעות לנומי מטופלות שהרבה מהם בעצם נומי הייתה רואה שהכל אצלם תקין, והיא הייתה ממש מבקשת מהם אם אפשר שבבקשה הבעל יהיה לעשות בדיקת אולטרסאונד אשכים, שיהיה לעשות בדיקת זרע, והרבה מאוד מהמקרים היה גם בעיה בזרע בלי וריקוצלה, ובהרבה מאוד מהמקרים הייתה כן גם כן וריקוצלה. ופה אתם יכולים לשמוע, לקרוא את הסיפור על מושיק, שזה שם בדוי, בדרך כלל מטופלים שהם נותנים המלצות, לא תמיד הם מאוד חשוב להם הנושא האינטימי, אז אנחנו מאוד מאוד דיסקרטים בעניין הזה, והוא בעצם הגיע אלינו, כשבעצם הוא גילה שהבעיה היא אצלו, ולא הייתה לו וריקוצלה, הם לא הצליחו להיכנס להיריון, הייתה לו מורפולוגיה של 1% ותנועתיות נמוכה, ואחרי 5 חודשים, שזה בעצם 2 מחזורי זרע, כמעט וקצת יותר, בעצם הצליחו להיכנס לרעיון באופן טבעי, ובבדיקה שהם עשו, והם הביאו לנו לראות ממש השתפרה לו המורפולוגיה והתנועתיות וכל הפרמטרים, אז אנחנו יכולים לראות שזה אפשרי. אז עכשיו אני אספר לכם על, אני אעבור במהירות על המוצרים שלנו, שהם רלוונטיים למי שרוצה לטפל באיכות הזרע. אז המוצר שאתם רואים כאן הוא בעצם פרומל, שזה שילוב של צמחי מרפא סינים. נכון שאמרנו שיש דיקור סיני, אבל הטיפול בצמחי מרפא סינים, בעצם היתרון של הטיפול הזה שהוא קודם כל הוא באופן יומיומי, הוא מגיע או בכמוסות או בתמצית. אנחנו בטיפול שהוא בעצם בטיפול שהוא של סייקל שלם, אז אנחנו בעצם משלבים תמצית וכמוסות. בעצם התמצית היתרון שלה זה שהספיגה שלה הרבה יותר מהירה, הכמוסות היתרון שלהם שהספיגה שלהם הרבה יותר בשחרור איטי, ואז בעצם כשאנחנו משלבים ביניהם ביחד, אנחנו יוצרים העצמה. פה אנחנו יכולים לראות את הפורמולה של הוורימל. בעצם וריקוצלה, הרחבה של הורידים באזור השכים, אז הפורמולה הזאת היא בעצם היא עובדת, ותומכת, בעצם יש בה צמחים שמחזקים את הדפנות של הורידים, יש שם צמחים שמשפרים את הסירקולציה של הדם, יש לנו הרבה מאוד מטופלים שמגיעים בעת וריקוצלה שהם סובלים מכאבים באשכים, וזה פשוט עוזר להם, ופשוט הם מדווחים לנו שהכאבים הולכים ופשוט נעלמים, וכמובן הפורמולה הזאת היא גם כן תומכת ביצור זרע, למרות שיש כאלה שמגיעים אלינו שבעקבות כאבים, אם זה חיילים בצבא, שעדיין כל נושא הזרע לא ממש בראש מעייניהם, אבל עדיין חשוב לנו לבוא ולתת גם כן תמיכה באיכות הזרע, ואנחנו ממש יכולים, עוד מעט אתם תראו ממש המלצה של בחור שהגיע אלינו, והרבה מאוד מטופלים שמגיעים אלינו שבעצם אחרי תקופה של 3-6 חודשים, יש כאלה גם 9 חודשים, ממש נעלמת להם הווריקוצלה, ואנחנו רואים גם את השיפור בכל המדדים של איכות הזרע במקביל. אז כן, וריקוצלה, יש גם את האופן הקונבנציונלי, ואנחנו היום ממש פורצים את הדרך באופן שאנחנו, יש בעצם אפשרות טבעית גם כן לטפל בזה. וכמובן אנחנו גם כן משלבים את הוויטמינים, אוקיי? יש לנו את המולטי וימל, שזה קומפלקס ויטמינים ומינרלים, חומצות אמינו וצמחים לשיפור פוריות הגבר, אוקיי? ואני תמיד בטיפול שהוא מקיף בערכה הכוללת שלנו, אז הרבה פעמים גם גברים שסובלים מבעיה של פוריות, אז יש להם גם עניינים של כוח גברה בתפקוד המיני, אז המקה היא ממש תורמת לכך,
והיא מסייעת גם בהקשר הזה של הכוח גברה, ודבר שהוא מאוד מאוד חשוב, היא גם עוזרת לזרע שהוא יהיה יורק החץ. זאת אומרת שכשהזרע בעצם יוצא חוצה, ככל שהזרע יוצא יותר חזק, הדרך שלו לביצית מתקצרת. ובעזרת המקה בעצם אנחנו עובדים גם על ההקשר הזה. חשוב לי לספר לכם שיש גם אופציות, זאת אומרת, הרבה פעמים יש אנשים שהם עדיין הם לא מוכנים להיחשף, וזה נושא שהוא נורא נורא אינטימי. אז תדעו שיש גם כן אפשרות לעשות בדיקת זרע ביתית. זאת אומרת, הבדיקה הזאת היא לא מחליפה בדיקה של מעבדה, אוקיי? אבל היא נותנת את האינדיקציה הראשונית. והרבה פעמים זוגות שהם לא מצליחים להיכנס להיריון איזושהי תקופה, אז אם הם עושים את הבדיקה הזאת בשלבים מוקדמים, שהבדיקה הזאת אגב גם כן מאושרת מכון פועה, וניתן גם כן מבחינה הלכתית להשתמש בה, כי בעצם ניתן להשתמש גם בקונדום הלכתי איתה, וגם אם זה זרע אחרי שבעצם קיום יחסים, זרע שיוצא, ניתן לקחת אותו ובעצם לעשות איתו את הבדיקה, ולראות את המצב. אז חשוב לדעת פשוט שזה קיים הדבר הזה, ואנחנו בעצם משווקים בילדים של המוצר הזה בארץ. נושא שהוא נוסף שחשוב שתכירו, זה מוצר חדש שבעצם סיפוריה, שזה ערכת השבחת זרע ומזרעה ביתית. זה דבר שהוא ממש פריצת דרך בעולם הזה. היום בעצם אנחנו אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה של שבעצם כל הקורונה, הרבה מאוד אנשים נדחו להם טיפולים ולא יכלו לעשות, לא יסו לעשות את השבחת זרע בעזרת הבתי חולים. אז וגם יש כאלה שזה פשוט כל הסיטואציה הזאת היא לפעמים מאוד מלחיצה, ובעצם הלחץ הזה הוא לא תורם ולא עוזר. אז שתדעו שיש אפשרות לעשות את זה גם בבית ביחד בנחת. זה מאוד מאוד חשוב שתדעו שהדבר הזה קיים, וגם אנחנו בעצם המשווקים הבלעדיים של המוצר הזה בארץ. עכשיו כל המוצרים שראיתם הם גם נכנסים לבתי מרקחת, אבל הדרך הכי יעילה בעצם זה להגיע אלינו דרך האתר שלנו, ובעצם כל אחד שמגיע אלינו מקבל גם שיחת ייעוץ וליווי לאורך כל התהליך, שזה מאוד מאוד חשוב. הנה פה, אז אנחנו ממש רואים הבחור הזה, הייתה לו מורפולוגיה של אפס, התנועתיות שלו הייתה מאוד נמוכה, ופשוט הייתה לו וריקוצלה גם, דרגה 3, והוא סבל מכאבים חזקים. הוא הגיע לנו, ואחרי תהליך של 9 חודשים, גם הוריקוצלה, הצלחנו להביא אותו. זה פשוט היה מדהים לראות שלפני יש עדות לוריקוצלה, ואחרי אין עדות לוריקוצלה, והפרמטרים של הזרע הלכו והשתפרו עם הזמן. זה לקח זמן, צריך סבלנות, זה מאוד מאוד חשוב לדעת, ולהדגיש את העניין הזה של סבלנות, והמדדים הלכו והשתפרו. הם היו ממש במקביל, ניסו לעשות תהליכים של IVF, שלא צלחו להם. בסופו של דבר, הם הצליחו להיכנס להיריון באופן טבעי, וזה היה מאוד מאוד מרגש. אז עכשיו ניגע בעצם בגורמים שהם בעצם גורמים שעלולים לפגוע באיכות הזרע. אז עד כה דיברנו על מה עושים. עכשיו בואו נראה מה אתם יכולים לעשות כבר עכשיו כדי להימנע מפגיעה באיכות הזרע. כאן אנחנו מדברים על דברים שאתם יכולים להימנע מהם על מנת להשפיע על איכות הזרע. פה זה בידיים שלכם. ויכול להיות מאוד שתגלו שכנראה אתם מזיקים לאיכות הזרע שלכם באופן יומיומי, מבלי באמת לשים לב. אז דיברנו על חימום יתר של האשכים. אז כן, וריקוצלה,
היא אחד הגורמים, אבל הרבה פעמים אני נוסע באוטו והשמש היוקדת ממש ככה נכנסת ומחממת את האזור. אנחנו חיים בעידן מודרני, מכנסיים צמודים, שמים תחתונים צמודים, נכנסים לסאונות, לג'קוזי, ישיבה ממושכת, נהיגה ממושכת, ביגוד צמוד. אז פה חשוב לשים את הדגש על זה, שממש ממש חשוב לשים לב לעניין הזה. ואחד הטיפים היותר הכי חזקים, אוקיי, בהקשר הזה, זה מי שיכול להרשות לעצמו ללכת לשחות בבריכה פעמיים, שלוש בשבוע, אוקיי? זה מאוד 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 טוב. למה זה טוב? בריכה, בעצם אנחנו מרוויחים שני דברים כששוחים בבריכה. בעצם המים הפושרים שנמצאים שם מקבצים את הורידים, אוקיי? וגורמים לפעולה של קיבוץ, ובעצם הפעולה הספורטיבית היא גורמת לזרימה של דם, זרימה תקינה של דם, ואז בעצם אנחנו מביאים למצב שבעצם הכל עובד שם באופן תקין, גם עם כל הבחינות החיצוניות. כשאנחנו עושים את השחייה, אנחנו מביאים את הגוף שלנו לסיטואציה של עבודה תקינה, ואם אנחנו עושים את זה שלוש פעמים בשבוע, וגם אם אנחנו משלבים עם אמבטיות של מים קרים, אוקיי, וגם אם כשעושים מקלחת, לא לעשות עם מים רותחים עם הדוש באזור, לא לעשות עם מים פושרים כשעושים באזור, זה מאוד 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 משמעותי וקריטי. בנוסף לכך, עישון, אלכוהול, סמים, ובהקשר הזה בטח נמאס לכם לשמוע, גם מקודם שמענו את זה, אבל מומלץ להרבות בשתיית מים, אוקיי? כל הדברים, עישון, גם עישון פסיבי, שהוא משמעותי, שהוא יומיומי, הוא יכול להשפיע, כמו שדיברנו. אוקיי, ספורט מאומץ, משקולות, אופניים, רכיבה על סוסים, למי שיש וריקוצל, ודאי שאופניים וקטנוע זה לא טוב בשבילו, אוקיי? חשיפה לקרינה, היום אנחנו שמים את הפלאפון בכיס, הפלאפון גם כן מתחמם, הקרינה שנובעת, גם כן מחשב נייד שאנחנו שמים אותו על המפסעה, זה מאוד מאוד חשוב לנסות להקפיד על זה. גיל, כן, עם הגיל נוצרים גם דיפורמציות בתאי הזרע, זה פוגע באיכות כמו מורפולוגיה, אוקיי? שזה יכול לגרום להפלות חוזרות, ויש ממש מחקרים חדשים שמדברים שכל 5 שנים, זאת אומרת, אצל הגברים יש עלייה בכמות הגברים שיש להם איכות זרע ירודה, ממש ממש באופן מאוד מאוד משמעותי. ודבר אחרון, מתח משפיע גם על זרימת הדם, גם על הנפש. מתח זה מצב של חוסר רוגע, גוף ונפש כאחד. ברפואה המשלימה יש חשיבות עליונה גם לטיפול במצב הנפשי. אז למה לקוחות פונים אלינו? אז קודם כל ניסיון, המוצרים שלנו מבוססים על ידע וניסיון קליני רב שנים שהניבו הצלחות רבות בקליניקה. משם הכל מתחיל. זאת אומרת, כל הפורמולות האלה שאתם ראיתם, הכל מתחיל מזה שזה פשוט הצליח לעוד מטופלים ועוד מטופלים ועוד מטופלים, והמטופלים האלה באו ואמרו לנעמי, את לא יכולה לשמור על הסוד הזה בקליניקה, חשוב שתוציא אותו החוצה. וברוך השם, אנחנו כבר במצב שהרבה מאוד עובדים עם הרבה מאוד גורמים, והמוצרים האלה נמצאים בחוץ. אז הפורמולות האלה הם פרי פיתוח של נעמי, כמו שסיפרתי לכם מקודם, ובעצם נעמי, כמו שאמרתי לכם, מטפלת ברפואה סינית, היא מומחית לצמחי מרפא סינים, היא מרצה בחירה בתחום, והיא מומחית לפוריות, הריון ולידה. אז המקצועיות, ייעוץ ותמיכה סביב השעון מאוד מאוד חשוב, אנחנו זמינים גם בוואטסאפ, גם ברשתות החברתיות, זמינים לשיחות ייעוץ, גם בעילום שם, אנחנו פה, אוקיי? יש אותי, יש את משה, ויש לנו עוד יועצים, ואנחנו פה איתכם לאורך כל התהליך, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. הכל, כל מה שהפרופסור הסביר בהתחלה,
הרבה מאוד אנשים מגיעים אלינו, ואנחנו ממש מסבירים להם על המורפולוגיה ועל התנועה ועל הנפח, ממש עוברים איתם על כל הבדיקות שלהם ומבינים מה המצב שלהם. וזה מאוד מאוד חשוב, אנחנו פה בשביל לעזור לכם, זאת היא השליחות שלנו, אנחנו ממש פועלים ממקום של שליחות, וזה כל זוג שאנחנו מצליחים לעזור לו, זה פשוט אושר גדול עבורנו. איכות, כל מרשם מושקע בו מחשבה רבה, חיבורים בין הצמחים השונים על מנת להבטיח מוצר מדויק ויעיל. חשוב להדגיש שתהליך הכנת הפורמולות מתבצעת בתנאים קפדניים, תוך שמירה מרבית על טיב ואיכות המוצר. פה אנחנו רואים את יואב, שהגיע אלינו, הוא ממש היה עבוד, הוא לא הבין מה הסיטואציה שיש לו, הוא גם עבר בהקשר הזה, היה לו סיטואציות לא נעימות עם רופא, והוא הגיע אלינו, וממש עשינו לו שיחת ייעוץ, הבנו את המצב שלו היה בינוני, זאת אומרת מורפולוגיה 3, והם לא הצליחו להיכנס, גם הספירה הייתה נמוכה, וברוך השם, הם הצליחו להיכנס להיריון. עכשיו אני אתן לכם כמה טיפים לגבי התזונה. חשוב לשים לגבי התזונה, לשים לב. ידוע שמומלץ לאכול מכל אבות המזון, אך יש מזונות שאפשר אפילו לשים עליהם דגש כדי להיות בטוחים שצורכים אותם, כי יש להם יתרונות מאוד בריאים, ושילוב של כל הדברים שדיברנו עליהם, אתם יודעים, זה הרבה מאוד דברים קטנים שלפעמים נראים לנו שולים, אבל עוד דבר קטן ועוד דבר קטן ועוד דבר קטן, שינוי גדול מתחיל בהרבה מאוד שינויים קטנים שלאט לאט הולכים ונהפכים לשינוי גדול. אז אתם יכולים לראות, מומלץ לשלב בתפריט B12, אוקיי? בשר, סלמון, סידן, מסייע לספיגה טובה, חומצה פולית, ויטמין E, אוקיי? רמה נמוכה מהוויטמינים יכולה ממש להשפיע, וגם כן יכולה להשפיע ולהוריד את האיכות של הזרע. לכן אנחנו לא רק עובדים ברמה של הרפואה הסינית עם הצמחי מרפא סינים, אנחנו גם כן עובדים ברמה של הוויטמינים, ברמה של התפרצות הזרע והכוח גברה, וגם ברמה של דיקור סיני, וממש עושים פה עבודה שהיא משולבת, וכמובן שהיא משולבת עם הרפואה הקונבנציונלית. זה לא סותר, חשוב להדגיש את זה. כאן אנחנו רואים מזונות מומלצים, ואני רוצה ממש להודות לכם. פה יש לכם דרכים ליצור איתנו קשר, פה בברקוד יש לכם עמוד עם טיפים ועוד טיפים נוספים שריכזנו עבורכם, ויש גם הטבה מאוד מאוד משמעותית שהתקפה ל-24 שעות הקרובות של 20% הנחה על כל המוצרים שלנו בשביל כל מי שישתתף בכנס. ואתם מוזמנים להיכנס לברקוד או לשלוח לנו הודעת וואטסאפ, ואנחנו נשמח ללוות אתכם ולייעץ לכם לאורך כל התהליך. אז תודה רבה, אני רוצה להודות לכם על הרצאות מרתקות. כאן יש לנו את הקשר, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר, ואנחנו בשמחה נשמח לעזור לכם בכל התהליך. האם זה נכון שזירי דלעת מסייעים לטיפול בפוריות הגבר? זה בעצם, יש הרבה מאוד דברים שיכולים לסייע, כן? זירי דלעת, בגלל ש ברפואה הסינית הרבה פעמים נגיד מייחסים לזרעים, אוקיי? יש כאלה שגם אומרים ש אז גם זירי דלעת, זאת אומרת יש הרבה מאוד דברים שאנחנו יכולים לשלב גם בתזונה שלנו, והם לא מזיקים והם רק יכולים להועיל.
יופי, אז תודה רבה. אני מודה לכולם, לכל מי שהגיע להרצאה. ושיהיה לכם ערב נעים וערב טוב. להתראות לכולם.